איפה להניח את העוגה? איפה הזר של איפה העוגה? רגע. אין לך מדיס, תקעו רגע. בן. רגע, תסתכלו על זה. טוב, תרססי. תביא לי צלם. אבל זה חושך. אין חגיגה. מפה שהוא אומר. בלי. תגביר, אוהד, תגביר. כן. תוריד את האור. האור. אין חגיגה בלי. הנה, נגמרו הזיקוקים. לשיר. אין חגיגה. לא לכבות, נועם. איפה כפיים. איפה העוגה? כל הכבוד. לדעתך ממי, לא לדעת. מה קורן מוציאה? עוד פעם? עוד שיר. עוד שיר אחד. נעם יד לפה תותי. עוד פעם? איזה עוגה יפה יש לבן. בן, תעשה שלום. בן, תעשה שלום. לשיר. לא צריך זיקוקים. בטח. לא צריך, בסדר, תוציא את זה.